בפיצוציית טוטו בעם שוקלים מכירת שלגונים. עלות כל שלגון 3 שקלים, מחיר מכירה 11 שקל, והביקוש הוא 20,000 יחידות. כלומר, ה-D שלנו 20,000 יחידות. D 20,000. מרגע הקנייה חייב השלגון להיות מוחזק בהקפאה. עלות ההחזקה של שלגון 2.5 שקל לחודש. C 2.5 שקל, עלות החזקה של שלגון. ניתן לרכוש מהיצרן כל כמות רלוונטית על הפיצוצייה לשאת בעלות הובלה שהיא 1,000 שקל לכל משלוח. אז הפי שלנו 1,000 שקל לכל משלוח. מהו הרווח ממכירת השלגונים? אוקיי, אז בשביל למצוא רווח אני צריכה לעשות מחיר מכירה פחות עלות פחות TC, אבל לפני שאני אעשה את זה אני קודם אמצא את כמה יחידות אני מזמינה בכל משלוח. אז בואו נציב Q שווה 2DP לחלק ל-C שורש, נציב 2 כפול 20 כפול P זה 1,000, לחלק ל-C זה 2.5, נוציא שורש, יוצא 4,000 יחידות, אבל זה לא מספיק, אני גם צריכה למצוא את עלויות המלאי, אז אני אעשה את זה פה. TC שווה ל-P כפול D חלקי Q, ועוד C כפול Q חלקי 2, ובגלל שאני מציבה Q אופטימלי, אני יכולה לקחת אחד מהצדדים ולעשות אותו פי 2. בואו נעשה קצת מקום פה. TC שווה ל-P 1,000 כפול D 20,000 לחלק ל-2.5, ואז נכפיל את הכל ב-2. בואו נראה כמה זה יוצא. סליחה, פה 4,000. כתבתי בטעות. במקום Q כתבתי C. 4,000 ה-Q. זה יוצא 10,000. אוקיי, אז מה הרווח? אני מוכרת 20,000 ארטיקים. על כל ארטיק אני מקבלת 11 שקל, ועולה לי 3. 11 פחות 3. פחות 10,000. $150,000. ב' הניחו, היא קיימת קיבולת אחסנה של 800 שלגונים בלבד. תשימו לב שאני מזמינה, כל פעם שאני מזמינה, אני מזמינה 4,000 יחידות, זה מה שמצאנו. נכון? מצאנו שאני מזמינה 4,000 יחידות. עכשיו מה קורה שאומרים לי לא, גברת, את לא יכולה לאחסן 4,000 יחידות, את יכולה לאחסן רק 800 יחידות, אז ה-TC שלי הוא נהיה יותר יקר. השאלה כמה אני מוכנה לשלם על לזכור מקפיא נוסף. אז מה אני אהיה מוכנה לשלם? אני אהיה מוכנה לשלם את הכסף שאני מוסיפה על זה שעולה לי יותר לנהל את המלאי. כלומר, בואו נחשב רגע TC שה-Q שלי 800. למה? כי הקיבולת שלי היא 800. אז TC שווה ל-P כפול Q, P כפול D
כפול D חלקי Q, ועוד C כפול Q חלקי 2. זאת הנוסחה, אבל הפעם ה-Q שלי זה 800. למה? אני לא יכולה להזמין יותר מ-800, כי אין לי מקום במקרר. אז בואו נראה כמה זה יוצא. TC שווה, ה-P שלי היה 1000, כפול 20,000, לחלק הפעם ל-800, אני לא יכולה להכפיל ב-2, כי ה-800 בכלל לא מתאים פה למספרים, כי פשוט תגבילו אותי פה בכמויות. ועוד 800, לחלק ל-2, כפול C. ה-C שלי היה 2.5. זה יוצא 26,000. כלומר, זה שאני לא יכולה להכניס יותר מ-800 יחידות למקפיא, אז קודם עלה לי 10,000 שקל ה-TC. ועכשיו, בגלל שאני לא יכולה לאחסן 4,000, ואני יכולה לאחסן רק 800, אז זה ממש הקפיץ לי את המחיר, ואני צריכה לשלם 26,000 שקל. אז עכשיו במצב הזה, אני צריכה לשלם 26,000 שקל עלויות אחסון. אז אם מישהו מוכן להביא לי מקפיא אחר, אז אני אומרת שאני מוכנה לתת לו את כל ההפרש. כלומר, 26,000 זה מה שעכשיו אני בכל מקרה צריכה לשלם. מה היה קודם? היה קודם 10,000. כלומר, בגלל התוצאה הזאת של ה-800, שאני יכולה להחסר רק 800 יחידות, אני צריכה להוסיף 16,000 בכל מקרה. אז אם בא אליי מישהו, ואומר לי, בוא, אני מביא לך מקפיא חדש, שאת יכולה לשים, פה במקרה הזה 4,200 שלגונים, אבל לא אכפת לי שזה 4,200, כי אני בין כה ראיתי שלי עדיף 4,000 ולא 4,200, אבל אוקיי, אם יביאו לי מקפיא של 4,200, אני אהיה מוכנה לשלם לו 16,000.